שלום כולם, היום אני אלמד אתכם איך לשים קלאן טאג ב-CSGO, שאתם הולכים או שאתם יורים או כל דבר אחר. הדבר הראשון שאתם צריכים לעשות, להתחבר לכל הגרופים שיש פה, הלינק בדסקריפשן. אוקיי, דבר שני שאתם צריכים לעשות זה להיכנס ל-CSGO. אני פשוט אכנס עכשיו, אתם לא תראו את זה, אני אעשה את זה רק חלון שתוכלו לראות. סטים רק רגע. יפה מאוד, עכשיו אני מאמין שאתם יכולים לראות. אוקיי, אז מה שאתם צריכים לעשות, יש לקונסול, לרשום את הפקודות האלו. W, אחרי שנכנסתם הכל יהיה כמובן בדיסקריפשן למטה מתחת לסרטון, הכל יהיה שם. רק את זה. אוקיי, אם אין לכם קונסול, במקרה שאין לכם קונסול אתם הולכים לוידאו ומצטער לגיים סטינגס ו Unbuild Developer Console, לעשות yes. עשיתם את הכל, אתם יכולים להיכנס לשרתים בוטים. כדי להראות לכם שזה באמת עובד. יכולים לראות שאני זז. Let's get this over with. חליף קדימה, ימינה, אחורה, שמאלה. תודה רבה לשני החברים, לייק וסאב מאוד יעזור לי. תרשמו בתגובות מה אתם חושבים שאני עדיין לעשות חלק מהסרטונים האלה. תודה רבה לכם.